שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים עם מבחן מיצב לכיתות ה' משנת 2018. מיצב במתמטיקה כמובן. מבחן תרגיל 14 הוא כזה. באקווריום של רוני יש 12 דגי זהב, שהם חמישית ממספר הדגים באקווריום. כמה דגים יש באקווריום של רוני? הציגו את דרך הפתרון. אז קודם כל אפשר לעשות כאן איזו המחשה. נניח זה אקווריום, נחלק לחמישיות. אומרים לי שבאקווריום של רוני יש 12 דגי זהב שהם חמישית ממספר הדגים. זה אומר יש עוד כל מיני דגים חוץ מדגי זהב, אבל חמישית זה 12. ברגע שאני מבין שכל חמישית כאן זה 12, אז אני יכול לטעון שבסך הכל יש כאן 5 פעמים 12. אוקיי? את זה אפשר לחשב או בעזרת חוק הפילוג, ולחשב 5 כפול 10 ועוד 5 כפול 2. אזכיר לכם את זה כך. או במאונח כמובן. אז זה 50 ועוד 10, וזה שווה 60. ודאו שתרגיל 14 ברור, נתקדם ל-15. א', סדרו את המספרים שלפניכם לפי הגודל, מהמספר הקטן ביותר עד המספר הגדול ביותר. אוקיי? ויש לנו כאן מקום, המספר הקטן ביותר משמאל, הגדול ביותר מימין. אז קודם כל אני מעיין לרגע במספרים, ואני שם לב שיש לי כאן חוץ מ-1.1 מספרים שיש שתי ספרות אחרי הנקודה. אז אני אוסיף פה 0 וזה מותר. עכשיו כשאני מסתכל, הכל כאן הוא למעשה במאיות. 1.10 זה כמו 110 מאיות. שימו לב, לפי מספר האפסים כאן, מספר הספרות אחרי הנקודה. זה 83 מאיות. זה 113 מאיות. 1.05 זה 105 מאיות. וכאן יש לנו 97 מאיות. עכשיו זה נראה הרבה יותר פשוט. המספר הכי קטן מבין המונים, כי כל המכנים הם מאיות, הוא 83 חלקי 100, שזה 0.83. בזה טיפלנו. לאחר מכן יש לנו את 0.97. ואז אנחנו עוברים את השלם. יש לנו את 1.05, שזה 105 מאיות, אחר כך עוברים ל-110 מאיות, שזה 1.1. ולבסוף יש לנו את 1.13. ודאו שזה ברור ונתקדם הלאה. סעיף ב', איזה מספר מבין המספרים שסידרתם הכי קרוב לאחת? אז קודם כל אחת נמצא איפשהו פה ביניהם. שאלה, מי מהם יותר קרוב? אני שם לב שאחת זה בעצם 100 מאיות. ואמרנו שכאן זה 97 מאיות, וכאן זה 105 מאיות. מי קרוב יותר ל-100 מאיות? 97, המרחק בינו לבין השלם, הוא 3 מאיות, וכאן זה 5 מאיות. אז זה 0.97. אז זה היה עמוד 10. אם למישהו יש שאלות לגבי אחד התרגילים בעמוד הזה, הוא מוזמן להגיב. אם הכל היה ברור, נא לכתוב לי הכל ברור ונתקדם הלאה. עמוד 11, תרגיל 16 הוא כזה, בפינת החי בפארק יש ברווזים, ארנבות ותרנגולים. בסך הכל יש שם 10 בעלי חיים. רועי אמר ששליש מבעלי החיים בפינת החי הם ברווזים. הסבירו איך אפשר לדעת שרועי טעה. אז אם יש לנו 10 בעלי חיים, והוא מדבר על שליש מהכמות הזו, אז בואו נבדוק כמה זה שליש מ-10. שליש מ-10 זה כמו 10 חלקי 3. אנחנו כבר יודעים שזה מספר לא שלם. אפשר לכתוב שזה 3 ושליש. לא הגיוני שזה מספר כזה של ברווזים. לא ייתכן שיש 3 ושליש ברווזים. אוקיי? שאלה 17 כזו. משקלה של שקית פירות יבשים הוא 600 גרם,
ויש בה תמרים, צימוקים ותאנים. משקל התמרים הוא רבע ממשקל כל הפירות בסקית, ומשקל הצימוקים הוא שליש ממשקל כל הפירות בסקים. א', איזה חלק ממשקל הפירות היבשים בסקית הוא תאנים? הציגו את דרך הפתרון. אז כאן מדברים איתי על חלק. אני לוקח את השלם ואני מוריד את הרבע של התמרים ומוריד את הרבע, את השליש, סליחה, של הצימוקים. בשלם אני יודע שיש 12 חלקי 12, אני מקווה שכולכם שמתם לב שהמכנה המשותף הקטן ביותר של 4 ו-3 הוא 12, פחות. רבע, אם אני מרחיב פי 3 כדי להגיע למכנה של 12, וכאן אני ארחיב פי 4, אז אני מקבל שרבע הופך ל-3 חלקי 12, ושליש הופך ל-4 חלקי 12. 12 פחות 3 זה 9, פחות 4 זה 5. אז 5 חלקי 12 זה החלק של התאנים. סעיף ב', כמה גרם תמרים יש בשקית הפירות היבשים? תמרים. תמרים אמרו לנו שיש רבע. אז בואו נראה כמה זה רבע מ-600. זה כמו 600 חלקי 4. כשאני מחלק חלקי 4, אני בעצם מחלק פעמיים ב-2. אז 600 חלקי 2 זה 300, ו-300 חלקי 2 זה 150. אז זה יוצא 150 גרם. ודאו שהכל ברור לכם בעמוד הזה. אם יש למישהו שאלות, הוא מוזמן להגיב ולשאול. אם הכל ברור, נתקדם הלאה. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר שלו, דני בן יצחק לכל המכרים שלו, ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו ולצפות בסרטונים, אנחנו נודה לו מאוד תודה, להתראות בהמשך.